באתר מדרג מדורגות חברות ביובית ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני דוד, אני אינסטלטור. היום אנחנו נדבר על חיתוך שורשים אה, בתוך קווי הביוב שלנו. אה, חיתוך שורשים אה, בקווי ביוב מתבצע בשני אופנים. האופן הראשון זה רובוט שאנחנו מכניסים לתוך הצנרת ולמעשה הוא נוסע בפנים ומכרסם את כל השורשים. האופציה השנייה שהיא גם יותר זולה, שזה פשוט עם הביובית אנחנו מחדירים את הצינור לחץ לתוך הצינור הראשי של הביוב, ועם הלחץ האדיר אנחנו פשוט מקלפים ומפוררים את כל השורשים שגדלו לנו לתוך הצנרת. עכשיו אתם שואלים איך, איך יש לנו פתאום שורשים. מה שקורה, השורשים חודרים לנו לצנרת בתוך החיבורים, בתוך כל קו ביוב יש לנו חיבורים של זכר ונקבה, או שיש לנו חיבורים לתאים של המנולים, משם ברוב המקרים חודרים לנו השורשים וגדלים לנו פנימה או לתוך התא או לתוך הצינור. כדי למנוע דבר כזה וכדי אה, לשלול את האופציה הזאת, צריך לצקת אה, בטון על החיבורים האלו מבעוד מועד. דהיינו זה משהו שצריך להיעשות כבר בהכנה ובהנחה ובה... של הקווים שמניחים אותם בראש ובראשונה. אופציה שנייה שחודרים לנו שורשים זה כאשר יש לנו איזשהו נתק בצינור, דהיינו השיפוע שלנו התהפך או שהקרקע שמונחת לנו מתחת לצינור זזה וגרמה לצינור להינתק ואז חודרים לנו וגדלים לנו שורשים לתוך הצינור. לרוב שירותי ביוביד גם מספקים שירותים של קצירת שורשים בתוך התאים ובתוך הקווים. אוקיי, okay, כבר דיברנו על זה ויש לנו שני אופנים לעשות את זה, או על ידי רובוט שנוסע בפנים ומכרסם לנו את השורשים, שהשירות של דבר כזה מתחיל בסביבות 2000 שקלים לפני מע"מ, ויש לנו את האופציה שהיא לא פחות טובה, שיש לנו דיזה מיוחדת, שאותה אנחנו מחברים על הצינור של הביוביט, שהדיזה הזאת מופעלת על ידי לחץ מים אדיר, וכשאנחנו מפעילים את הלחץ, הדיזה הזאת מסתובבת וקוצרת את השורשים מכל הדפנות. ושירות כזה עולה בסביבות ה-1,500 שקלים לפני מע"מ. כמובן שאם יש לנו איזשהו מקרה קיצון שמצריך מאיתנו הרבה יותר שעות עבודה, אז המחירים יכולים לעלות כלפי מעלה, אבל זה רק פר בשטח להבין בדיוק מה קורה. באתר מדרג מדורגות חברות ביובית ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.